התל נחפר, התל מופיע בשם תל דותן, שומר על השם המקורי שלו מאז תקופת המקרא. התל הזה לא רק נזכר אלא גם נחפר על ידי משלחת אמריקאית של פרי בשנים 1956 עד 1961. למטה הסכן שגר בבניין עבד אל מועדי עוד זוכר את החפירות הללו. נזכר גם על ידי זרטן באופן יפה, ממש יפה, גם אותו זוכר עבד אל מועדי. בתל נוסעת בתקופה הגלקוליטית, היה בתקופה הכנענית, עיר גדולה בתקופה הכנענית, בערך כ-40 דונם, הגיעה ל-60 דונם בתקופת הברזל, גם אז היא בוצרה עם חומה, והמשיכה הלאה בתקופת המלוכה. עוד פעם, דעיכה יישובית בתקופה הפרסית, האשורית, מה שנקרא, סליחה, בתקופת הברזל 3, תקופת האשור, וחידוש היישוב כאן בתקופה הפרסית, והלאה עד התקופה ההלניסטית, איזושהי ירידה, כאילו חורבן בתקופה ההלניסטית, נטישה, ולאחר מכן כנראה כל מיני יישובים, מה שנקרא, עונתיים או יישובים קטנים בימי הביניים וכן הלאה והלאה. את חפירת הבדיקה ואת הרחוב שחשף פרי אנחנו רואים כאן, רחוב עם חנויות, עם מבנים, נחשפו כל מיני שרידים שונים על התל. התל, כמו שאמרנו, בשיא גודלו הוא 60 דונם, מחצית למוחפר, מחצית. לכן אמרנו, אמנם לכאורה אנחנו רואים שהערים היו קיימות כל הזמן אחת ליד השנייה, חפר ודותן, אבל כאשר יהושע כובש את האזור, אז המלך או העיר החשובה שנכבשת כנראה נזכרת מלך חפר אחד ולא מלך דותן, למרות שדותן לכאורה קיימת. דותן במקרא, לפני שנגיע כמובן למטה לסיפור יוסף, סיפור יפה שאני רוצה להקריא לכם ממלכים ב' פרק כ"א. ומלך הרם היה נלחם בישראל. אוקיי, זה תקופת מלחמות, מלך הרם מול מלכות ישראל, אנחנו נפגוש את זה לאורך הסיפורים במקרא, כולל מה שקראנו מקודם בבית עקד הרועים. ויבאץ אל עבדיו לאמור, מלך הרם מכנס ישיבה דחופה מאוד של כל היועצים שלו, של כל מה שנקרא הצמרת שלו, יש לו בעיה מאוד גדולה שמטרידה אותו. אל מקום פלוני אלמוני תחנותי, וישלח איש אלוהים אל מלך ישראל לאמור, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם הרם נחיתים. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לאיש האלוקים, ויזירו, ונשמר שם, לא אחת ולא שתיים. תרגום הסיפור. רבותיי, אומר המלך, כן, יש לנו פה בעיה, דליפה מודיעינית חמורה. ה-8200 או הסייבר או המוסד, לא יודע מי, יש להם פה איזשהו, יש לנו פה דליפה מודיעינית. אני רוצה לעשות מערב או איזושהי פעולה צבאית במקום מסוים, והמודיעין מודיע למלך, והמלך מכין לי שם מערב, פוגש אותי. וזה קורה לא פעם ולא פעמיים, זאת אומרת זה קורה כמה פעמים. כל פעולה צבאית שאני רוצה לעשות נחשפת על ידי האויב. ממשיך המלך כולו ניסר, ויסער לב מלך הרם על הדבר הזה, ויקרא אל עבדיו ויאמר עליהם, הלא תגידו לי, מי משלנו אל מלך ישראל? רבותיי, זה כבר לא סתם 8200, סייבר, לא יודע מה, עשינו גם רומת הלכות, עשינו הכל, יש לנו פה בתוכנו מרגל, אין דרך אחרת. מישהו כאן במטכ"ל מוסר למלך ישראל, ומלך ישראל יודע כל פעם שאנחנו עושים פעולה, יודע לתפוס אותנו. ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך. הוא מסביר לו, אומר לו, שים לב, זה לא מרגל, פשוט המודיעין שלהם הוא חזק, יש להם יחידה מיוחדת, יחידת סייבר מיוחדת במינה. כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משקפך. זאת אומרת, לא יעזור לך, גם אם בתוך החדר שלך תדבר אלישע, ישראל, כן, הנביא, רגע של ישראל, כל מה שדבר בחדר משקפה, אומר המלך. אז אם ככה בוא נתראות שם,
ויאמר לכו וראו איכהו ואשלח מה יקחהו. זאת אומרת, אין בעיה, אז נעשה מבחן שלי ונלך על המרגל, על האיש המודיעין המיוחד הזה. ויוגד לו למור, מיד הוא ממהר נפחד, ויאמר נערו אליו, אדוני, איך נעשה? כאילו, הוא בא למלך, לאלישע, אומר לו, מה נעשה? יש לנו פה את כל הצבא מקיף את העיר. ויאמר, אלישע הנביא עונה לו, אל תירא, כי רבים אשר איתנו, מאשר איתם. אני מנסה לדמיין קצת את הנער של אלישע, מסתכל על הנביא, אומר לו, שמע, אדוני הנביא, למטה, חטיבה, גדודים, באים לעצור אותנו, מה נעשה? אומר לו, אנחנו יותר אנשים פה, יותר כוח מאשר יש. אתה רואה ככה את הנער, מסתכל ככה, כל הגדודים, מסתכל שוב, על מה הוא מדבר? אלישע כנראה רואה את מה שהנער מסכן עובר, אומר לו, ויפלל אלישע ויאמר השם, קח נא את עיניו ויראה, תראה לו את הכוחות שלנו. ויפקח השם את עיני הנער, ויער, והנה ההר, מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. עכשיו הוא מבין, זאת אומרת, הבנו, יש פה אכן כוח. וירדו אליו, והתפלל אלישע לשם, ויאמר, אחנה את הגוי הזה בסנברים. כאילו, את כל הכוח הזה. ויקם בסנברים, כי דבר אלישע. בואו תראו מה קורה כאן, קורה כאן דבר מאוד מעניין. כל החטיבה המעוללת הזאת של האויב מתוגברת, לך תדע במה, מוקד בסנברים. מה זה מוקד בסנברים? מסביר לנו המקרא מה קורה להם. הם הופכים להיות כמו החלילן מהמלי. ויאמר אליהם אלישע. אלישע יורד ככה אחרי שהם מוקים בסנברים ואומר להם, לא זו הדרך, לא זה הדרך ולא זו העיר, לכו אחריי והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשו. את מי אתם רוצים? בואו אחריי, זה לא הדרך בכלל, זה לא המקום. כל החטיבה המעוללת הזאת הולכת כמו אחרי החלילן מהמלין ומוביל אותם. ויולך אותם שומרונה, הוא לוקח אותם עד לעיר הבירה של מלך שומרון. ויקה בו עם שומרון, בטח הוא מכניס אותם ככה בשערי. ויאמר אלישע, השם קח את עיני אלה, תפתח להם את העיניים, ויראו ויפקח השם את עיניהם ויראו, והנה בתוך שומרון. תחשבו איזה יופי, המפקד חטיבה, לך תדע מה, מסתכל, אוי, נמצא בתוך העיר הצבאית, העיר הראשית של מלך ישראל. ויאמר מלך ישראל אלישע קירות אותה. כאילו מלך, תחשבו, מלך ישראל ככה מסתכל, רואה חטיבה שלמה צועדת שמאל ימין שמאל, כמו איזה מזרח גדודים, עומדים לו ככה ברחבה של העיר, ואז הוא עושה ככה, הופ, פתאום הם נבלים, רואים איפה נמצאים. הוא אומר לאלישע, הכה אבי, הבאת אותם לפה, זאת אומרת, בא עכשיו, יאללה, כאילו, נגמור את כל החטיבה. ויאמר, לא תכה, אשר שבית בך, בך ובקשתך, אתה מכה. זאת אומרת, זה לא הוגן, לא חוכמה. הם באו לכאן בכוח השם, בכוח נס. עכשיו שפקחנו להם את העיניים ותכה אותם בדרך צבאית, זה לא כבוד גדול. זאת אומרת, מה עשית בזה? במקום זה תשפיל אותם. שים לחם ומים לפניהם, וזה מה שהוא עושה. כתוב, ויאכלו, וישתו, וישלחם, וילכו את אדוניהם. וילכו אל אדוניהם. שים לב, המח"ט עם כל החטיבה והיחידות הדוגמאות,
במקום שעכשיו המלך יקה אותם ויגבור עליהם, נותן להם מלחם, נותן להם מים, פותח להם שולחן, אולי עשה להם גם יום תרבות יום א', לך תדע. ואחרי זה אומר להם ביי ביי, הם חוזרים אל המלך. אני קצת רוצה לראות את הדיווח של אותו מחד למלך הרב. כאילו מלך הרב הוא חוזר, אומר לו, נו, הצלחת במשימה, איפה הנביא? לתותן הגעת? בערך. מה זאת אומרת בערך? תשמע, הגעתי לשומרון. שומרון, כאילו, שומרון, מה עשית שם? אכלתי קבב, בנגה, תרבות יום א', טוב, הבנו כנראה, אומר המלך, כי הפסוק מסיים, ולא יאספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. בסדר, המלך הבין אם יש לו עסק. למרות שכבר הפרק אחריו מתחיל עם עוד פעם מלחמה בין ארם לישראל. חוף א' במלכים ב'. אנחנו לומדים מהסיפור הזה, א', שיש פה חשובה, אלישע הנביא נמצא בה, שרים נהדרים עם שומרון, העיר הזאת מבוצרת, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים כאן בחפירות הארכיאולוגיות ובסקרים שעושים כאן על התל. אנחנו נרד מכאן, ננסה למצוא את המספח, תכף אני אנסה לראות שהוא נמצא שם, אני אנסה ומשם נרד בצורה מסודרת לכיוון גור יוסף, שם נראה כמה הספר הזה מדויק. בתוך המבנה הזה, מתוך העובדה שהבריטים, מתוך שלושת הבורות האלה, שמו שם את המשאבות שלהם, המשמעות היא ששם הבור החזיק יותר זמן מים. יש פה ירידה כנראה מסוימת באקוויפר. יש בור אחד שמחזיק רק באביב, בור אחד מתייבש אחריו, ויש בור שבו יש לה הכי הרבה מים כנראה. אגב, בנו שם הבריכה נוספת לגז צון, אם יהיה לנו זמן בהמשך, אני אסביר לכם איך זה עובד. אז יש לנו פה שלושה בארות, שני בארות בעיקר במקבט, שני בארות ועוד אחת שלישית, כן? שזה מקור המים של העיר דותן. המושג הזה של מקבץ בארות, ראינו אותו מקודם גם במוחפר, ראינו בור ואמרנו שיש שם עוד בור אחד, ראינו אותו בבור בית עקד, שני בארות, נכון? ואני כבר אומר לכם שבסקר שעשינו אני וז'אבו ארליך, מצאנו שכמעט כל הבורות כאן זה מקבץ של שניים או שלושה בארות שמחזיקות תחת שם אחד. אנחנו התחבטנו מאוד למה. ההיגיון שלנו היה נראה שעשו את הבורות האלה כי כנראה כמו שאמרנו, א', בור אחד היה מתייבש יותר, בור אחד מתייבש פחות, אבל אולי גם לשימושים שונים. זה מקור המים של העיר. יכול להיות שרוצים בור אחד בשביל הכבשים, אתם יודעים, האישי, הצון, כל מה שצריך, ובור אחד לשימוש בני אדם. אתם יודעים, אחי היה בסיני, הוא מספר שהם באו לאיזשהו נקב אחד, והיה שם נביאה זרזיף מסלע, והיו שם כאילו שתי צינורות. הוא בא לשתות, אומר לו, החמה, רגע, זה העליון לבני אדם, התחתון לגמלים. אחי שאל אותם, זה גם סוכם עם הגמלים, כן? כדי לא להעביר את הזה. אבל בכל אופן, יש מה לעשות, שימוש של בור לבני אדם, שימוש של בור לצון. יצא לנו משמיים שבאותו זמן שעשינו פה את הביקור בעקבות הנושא של המחקר שלנו על בור בתקד, נתקלנו באיש רשות המים שעשה כאן סקר בארות בסביבה, והוא מכיר את הנושא היטב, והוא סיפר לנו מה הוא אומר. תשמעו, עמק דותן מתנקז הרבה מים תת קרקעים, יש פה מאגר אקוויפר תחתון כמו ספוג. זאת אומרת, אם תחפור מתחת לספוג לעומק של 300-400 מטר, אתה תגיע למקור יציב שתמיד יש בו מים, אבל באמצע יש שכבת קרקע שהיא כמו ספוג, יש לה כיסים של מים. זאת אומרת, אתה יכול לחפור פה ולחפור שם, פה נגעת בכיס כזה של ספוג, שם בכיס אחר, פה יש יותר מים, שם יש פחות מים. אז כדי להגדיל את הסיכוי לתפוס יותר מים או להגיע, עשו מקבץ בורות, אבל זה נקרא תחת שם אחד. עכשיו שאנחנו נקרא ונבין מאוד מיפה את הסיפור, זה ממש מעניין לשמוע. למה לא להשקיע באחד לעומק? 300-400 מטר, מה לעשות בתקופה היא? עכשיו בואו שימו לב. ויאמר ישראל אל יוסף הלא אחיך רואים בשכם לכו ואשלחך אליהם, ויאמר לו הנני, ויאמר לו לך רכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן ואשיבנו דבר וישלחהו מעמק חברון ויבוא שכמה.
יש פה הרבה דיבורים מה זה עמק חברון, החברון לא נמצאת בעמק ועוד ועוד. בוא נסכם ככה, אין לנו הרבה זמן, הנה האוטובוס הגיע ואנחנו לא עולים עליו, חבר'ה, לא, לא נפסיד פה את ההדרכה כי מאוד חשוב, שימו לב כמה המקרא שלנו מדויק. בוטיים, אוקיי? למה אחי יוסף הולכים מחברון לשכם? למה? מה קרה? מצורת. מצורת זה אחד. מצורת, בדרום אין מים, צריכים ללכת צפונה, יש שם מים ויש שם יותר מרעה. זה אחד. למה הם הולכים לשכם? כי... שכם נחלה שם. שכם נחלתם. אבל בשכם גם יש מתח, נכון? זוכרים את המה, הם לא, הם ניצחו במלחמה, אבל נותרים להם שם, נכון? יעקב לא שומע שום דבר מהם, מה הוא מפחד? לך תדע מה קרה, נכון? שולח את יוסף שיראה מה קורה איתם. מחברון נגיע לשכם, אין בעיה, יש מסילה אחת, דרך אחת, דרך האבות אנחנו קוראים לה היום, מבוססת פחות או יותר על ציר 60, גב ההר, בגלל המבנה הטופוגרפי של גב ההר, גם של כמר חברון, גם של כרם הרמלה. כשאתה הולך על דרך, אתה הולך על הכמר, דרך אחת ברורה. אין מה להתבלבל, ציר ברור. מה קורה שהגעת לשכם? אתה לא מוצא את האחים שלך, אומרים לך שהם נסו צפונה, נכון? אופה, אבל רגע, משכם להמשיך צפונה לכאן, יש שני דרכים. צריך להתגבר על הרכסים של חורייש, של איבל, של גריזים, נכון? מה עושים? יש שני דרכים. הסעיף המזרחי, דרך העמקים, כן? דרך קבטיה, דרך סבב וקבטיה, יוצא מכאן. או דרך האזור של מה שנקרא היום, מה שאנחנו מכירים היום, של חומש, כן? של כל האזור הזה, הסעיף הבא, המערבי, עוקפים הר עיבל, עוקפים דרך שווה שומרון, דרך האזור הזה, ויוצאים כאן, מתחת לכפר הרבה. אלה שתי הדרכים שיכולים להביא משכם לכאן. נכון? שימו לב איך מדייק לנו הפסוק. וימצאו איש והנה תועה בשדה, וישאלהו איש למור, מה תבקש? ויאמר לו, את אחי אנוכי מבקש, אגיד נא לי איפה הם רואים? ויאמר האיש, נסו מזה, כי שמעתי, אומרים נלכה דותיינה. למה האריכות פה של הכתובים? אנחנו יודעים שהתנ"ך מקמץ במילים. היה צריך להגיד להם, הלכו דותיינה. הוא מוסיף, אומר להם, אמר לה, נסו מזה, כי שמעתי אומרים לך דותיינה. למה? כי לדותיינה אפשר להגיע בשני דרכים, והוא צריך להצביע לו, להגיד לו מזה. מזה, מהדרך הזאת הם הלכו. שימו לב גם עוד דיוק, דותיינה. לא דותנה, דותיינה. דותיינה בלשון רבים. שני דות כפול שתיים, או ברבים, דותיינה, נכון? מהו הדות? התוקע לתוך הבור או הדות, יצא, לא יצא מחלוקת, נכון? דות זה בור. דותיינה? בארותיים. נכון? שימו לב איך מדייק הפסוק, דותיינה. הנה אנחנו יושבים כאן, מה אנחנו רואים מול העיניים? דותיינה. אבל כשמישהו קורא אחר כך את הסיפור, מה הוא שומע? בור אחד. הוא לא יודע שבור אחד זה שני בורות. אנחנו אמרנו מקודם בור יוסף, בור דותן, מה אנחנו מגיעים לכאן, כמה אנחנו מוצאים תחת אותו דבר? שני בורות, נכון? יפה, בואו נמשיך, תראו כמה הסיפור מדייק. יושבים האחים, הם לנו בדותן, בבוקר יוצאים, מה עושים כל הרועים לפני שיוצאים לחוץ על השדה? משקים את הצאן, מקור המים של העיר, כנראה המקור היחיד שהיה פה באזור, כי היה בצורת. יושבים כל העדרים, הרועים יושבים למעלה, כל אחד בקבוצות שלו, והצאן שותה, רואה, נכון? לפני שיוצאים לעמק, נכון? בן אדם שרוצה בתקופה העתיקה למצוא אדם אחר בעיר אחרת, מה הוא עושה? הולך למקור המים של העיר ושואל, שם יש לו הכי הרבה אנשים לשאול, איפה יוסי, איפה ראובן? כך עושה אליעזר, כך עושה יעקב, כך עושה משה רבנו, נכון? מגיעים לבור המים של העיר, שמה גם שמואל אותו דבר, גם שאול אותו דבר. מגיעים לבור המים של העיר, ושם שואלים, אז אם יוסף רוצה למצוא את, את האחים שלו שרואים בדותן, לאיפה הוא הולך? לבור המים. באמת, בבור המים, יושבים האחים שם, מלמעלה מה רואים? את שתי הפתחים, נכון? שימו לב. וילך יוסף אחר אחיו וימצאם בדותן. ויראו אותו מרחוק,
הם רואים אותו מגיע, לך תדע, או מכאן או מכאן, אף אחד לא מספר לנו באיזה סעיף דרך בחר יוסף, נכון? הם נמצאים על התל? הם נמצאים פה, מסתכלים ככה, סתכלי, יושבים שם, את רואה? איפה שם מבנה? יש שם שרידי מנגל, שם עשו קפה, כן? מסתכלים, רואים את יוסף מתקרב. שם הגמרא. שימו לב לשיח המדויק שכל כך העסיק את חז"ל. ויאמרו אל של אחיו, והנה בעל החלומות הזה בא, ואתה לכו ונהרגהו, ונשליכהו באחד הבורות. ויאמרנו חיה רעה חלתהו, ונראה מה היו חלומותיו. כשיושבים פה אחרי יוסף, כמה בורות יש פה? שתיים או שלושה. הם רוצים להרוג אותו, נכון? זה כרגע הם רוצים להרוג, זה לא משנה באיזה בור. נשליך אותו באחד הבורות, נכון? ימות, לא ימות, נראה מה יהיה עם החלומות שלו, נכון? לכן בהתחלה הם מדברים בכללי, נשליכהו באחד הבורות. וישמע ראובן, ראובן הוא הבכור, ויצילה מידם. איך הוא מציל? הוא אומר, לא נקנו נופש. ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר. אל הבור הזה, הוא מצביע להם כנראה על בור. מה זה אשר במדבר? יש הרבה שאלות על המדבר. מדבר, אנחנו בראש שלנו חושבים מדבר יהודה, מדבר סערה, מדבר זה מקום צחיח. במקרא, מדבר צחיח זה ישימון, זה צייה. מדבר, יש לנו הרבה, מדבר גבעון, מדבר ערק, אלה מדבריות, זה הכוונה מקום שאליו מדבירים את הדבר, את הצון. אוקיי? זה הלשון מדבר. זאת אומרת, מדובר במקום שהוא אכן יבש, צחיח, יש בו מראה, אבל מדבירים אליו את הצון. יש בו גם את המושג של מדבר מלשון דבר, אבל גם מושג של קצת יובש, כאילו מקום צחיח, נכון? ראובן מראה להם באצבע אל הבור הזה אשר במדבר, איפה שהצון עומד, לידו יש בור יבש. לא נטביע אותו, לא נקה אותו נבש. נשלח אותו לבור יבש. כנראה שיש פה בור אחד יבש, ורק בבור אחד נשאר טיפה מים שממנו מתקלקלים כולם, ותראו איך נראה איך שאליו מגיעים אנשים, לבור הזה ספציפי. הוא מצביע להם. חז"ל מאוד מאוד מתקשים בזה. מה זאת אומרת? פעם זה באחד הבורות, פעם זה בבור הזה, מה? ראובן קם איתם ומתחיל לטייל איתם ומראה להם? ממשיך הלאה. ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף את כותנתו בתור הבזים, ויקחוהו וישליכיהו אותו הבורה, מוסיף לנו הפסוק, והבורה כן בו מים. פשוטו של מקרא, הם קיבלו את מה שראובן אמר להם מקודם, הוא הצביע להם על הבור המדבר, על הבור היבש. חז"ל מתקשים, הם לא מבינים. הבור ריק אין בו מים, למה צריך להגיד לנו שהבור ריק אין בו מים? אומרים חז"ל, מים אין בו, אבל נחשים והקרבים יש בו. נכנסים לפרשנות ולדרשנות, שזה יפה מאוד, אבל זה לא פשוטו של מקרא. כי חז"ל, כשהם שומעים בור יוסף, מבחינתם מקור מים של העיר בור, זה באר אחת, לא מבינים. שימו לב איזה שיח, באחד הבורות, בבור הזה, הבור יבש אין בו מים, אתם מבינים? זה כאילו בני יוסף צריכים לטייל פה ולחפש פה את הבורות. אם אנחנו עכשיו כאן מכירים, הם לא צריכים לקום מהמקום שלהם, הם יושבים כאן ומתחיל ביניהם שיח. באחד הבורות, אומר להם לא ראובן, לא באחד הבורות, בבור הזה, בבור הזה אין בו מים. מה עושים? האחים? משליחים אותו לבור, המקרא מחדד לנו, באמת לבור שאין בו מים. נכון? וישבו לחם, וישאו עיניהם, ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד. גלעד, צריכים לחצות את עמק ישראל ולהיכנס לעמק דותן. עמק דותן, בצורת, כנראה שאין הרבה מים. במקום ללכת על הכביש הראשי שהולך לכיוון הסעיף שמתחבר בסוף ל-C1 לכביש דרך הים, איפה שראינו, צריכים לחפש פה מים. הם כנראה שואלים את הרועים בעמק, איפה נשאר פה אולי בור מים, כן? אומרים להם, כנראה כאן, בדותן. הם הולכים על הדרך המשנית שהולכת על השול המזרחי של העמק, ומגיעים לכאן. זו הסיבה, אגב, שהם עוזבים את הדרך הראשית. תחשבו, הרי ראינו אנחנו כולנו שעל הדרך הראשית יש מים, לא ראינו בארות, בור בתקד, היה מלא מים היום, נכון? למה הם צריכים לשבור את הנכסייה שלהם ולהיכנס פה לאיזשהו סעיף דרך צדדי? למה? כדי להגיע לבור שיש בו מים, מדובר בשנת בצורת, ולכן הם מגיעים לכאן. ולכן הם מעלים את יוסף, כן, מהבור, וימכרהו לישמעאלים בעשרים כסף, וישב ראובן אל הבור, והנה אין יוסף בבור, ויקרא את בגדיו.
קודם כל אני רוצה להקדים רק לגבי בורות בערות, אנחנו יש יודעים את ההבדל המדויק, בור ובער. בור, בער זה חפירה נובעת למים, בור זה בור לאיסוף מי נגר או מים, נכון? מחלוקת גדולה בין הארכיאולוגים, מתי התחיל המושגים של בער, בור? בור היה הצריך ידע, קודם כל ידע של חציבה, אבל בעיקר ידע של טיוח. טיח הידראולי שמונע חלחול. זרטל טוען שבתקופה המלוכה, זאת אומרת תקופת ההתנחלות, תקופה הכנענית, לא ידעו להכין אז בורות מים, ולכן הסתמכו על בערות. לעומת זאת, בתקופה הישראלית, כאשר ישראל נכנסים, הם לומדים, בגלל שיש אז כבר את הברזל לחצוב בורות ולטייח אותם במים. לעומת זרטל, המון אחרים מוכיחים ממקומות אחרים שכנראה הידע הזה כן היה קיים כבר בתקופה הכנענית, אבל הוא לא היה נפוץ. אם תסתכלו ותראו בתנ"ך, אז יש את התורה והנביאים כתובים. בתורה, בור בדרך כלל זה חפירה או בית כלא. לא מתייחס למים בכלל. לכן אם כן נמצא בור שמתייחס למים במקרא, זה בהחלט, בתנ"ך, תראה, בתורה, הוא בהחלט יכול להיות גם באר. כאשר כבר בתקופת המלוכה, בתקופת נביאים כתובים, יש הבדל ברור בין באר לבין בור, שם אנחנו מוצאים אך ורק בור במושגו בור, ובאר במושגו באר. לכן כרגע, למרות שאנחנו קוראים פה בור, לכאורה אנחנו אומרים תחפש פה בור, ולא באר. הסיבה היא שבתקופה היא עדיין לא היה הבדל לשוני בין בור לבאר, כי זה לא היה נפוץ. כל מקור מים יכל לקרוא או בור או באר, למרות שלבור גם התייחסו, לבור הכלא או לבור אחר, כאילו בור חפירה כזו או אחר. מי אמר שזה בור ולא באר? זה דווקא באר? זה באר, רואים, היא יורדת לקרקע, לנביאה, כן? נביאה וגם אין פה... היא גם מדופנת כבאר, היא לא חפורה ומטויחת, נכון? בור אתה ממלא אותה. אז בואו נסכם ונאמר ככה, שימו לב. שימו לב, איזה דיוק לשוני. חז"ל משתגעים, לא מבינים למה כל כך הרבה בורות מדברים פה בסיפור הזה. בהתחלה זה באחד הבורות. מה זה אחד הבורות? זה כאילו אחד הבורות בכל העמק, נכון? ואם מבינים את זה ככה, אז הם באמת חושבים שבני יוסף חיפשו את הבור, ולכן הם הולכים, הם מטיילים, ובהתחלה אומרים באחד הבורות, ואז ראובן אומר להם, לא, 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 בבור אשר במדבר, באחד הבורות בעמק, נכון? אבל בלי מים, בור יבש. ואז באמת בני יוסף הולכים ומחפשים ומוצאים בור ריק שאין בו מים. ולכן כל המדרשים האלה, מדרשים על מדרשים להסביר את התסביך הלשוני הזה. הרי איך זה יכול להיות שכל זה קורה? כי יוסף בדרך אליהם, הוא עוד שנייה אצלם, כמה זמן לוקח להגיע מאחד הזה לפה? יש להם אולי, הם צריכים להגיע אליו ולתפוס אותו, נכון? אבל אם אנחנו יושבים כאן ומבינים את זה, שימו לב כמה זה מדויק, הם לא צריכים לקום. הם לא צריכים שום דבר, הם יושבים באותו מקום, רק מחכים ליוסף שיגיע אליהם. בזמן הזה יש להם דיון, נזרוק אותו בבור הזה, אבל שם יש מים, שם מה יקרה לו? הוא יתבע. לא, לא אומר להם ראובן, שם אנחנו לא רוצים להרוג אותו, לא רוצים לפגוע בו נפש. בוא נזרוק אותו בבור הזה אין בו מים. מה עושים האחים? אכן זורקים אותו בבור שאין בו מים. אורחת ישמעאלי מגיעה בשביל לחפש את המים. מעלים את ראובן מהבור היבש, את יוסף מהבור היבש, ומוכרים אותו. לא קמים מהמקום. לא צריכים לרוץ, ולא צריכים מדרש, ולא צריכים רמז, ולא צריכים סוד. פשט גמור ומוחלט, תראו איך יפה קראנו את הפרשה כאן, והבנו אותה בדיוק בשטח. שיהיה לנו שבת שלום, אני מזכיר. שני נגלות. נגלה ראשונה, מי שגר ירושלים ודרומה. נגלה וצפון, סליחה, צפת וצפונה. נגלה שנייה כל השעה, רבותיי, זה 6 דקות נסיעה, לא מעכבים אתכם הרבה. תודה רבה למאיר. תודה רבה. ואת המטבע של 10 שקלים להעביר למיכאל עם החולצה טורקיז.